רציתי ככה לשתף אתכם. אני פה בהתבודדות עם בורא עולם, מול נוף בראשית, ים, הרים, סלעים, עפר. ואני רוצה לשתף אתכם. אבא שבשמיים, גם כשאני מרגישה שאתה סוגר עליי, בדמיון, ברצונות, בתחושות, בלעמוד במקום, יש בי שתי חלקים. את החלק האמוני של ביטחון גמור בך, שאין רע יוצא ממך. אתה טוב ומטיב, אוהב אותי יותר מאשר אני את עצמי. ומצד שני הדמיון סוגר עליי. העולם, החיים, הרצונות. אז אבא, אני מאמינה באמונה שלמה שאתה רוצה רק בטובתי. תשמור עליי מהדמיונות שלי. תשמור עליי מהרצונות שלי. מהחיים התובעניים. ושתמיד אזכה להידבק רק באמת אחת ויחידה. שאתה מלכי, אתה אבא שלי, אתה שומר עליי, ואתה אוהב אותי. תרחם עליי, תזכה אותי, ותשמור עליי. כל נשימה ונשימה, כל הנשמה, הללויה, הללויה.